עכשיו לשאלת היום שאחרי, לאן צועדת טורקיה? האם לאימות פנימי, אולי להשתלטות מוחלטת של ארדואן על מוקדי הכוח במדינה ובראשם הצבא? באולפננו בתל אביב דוקטור גליה לינדלשטראוס, שלום לך. שלום. חוקרת טורקיה מהמכון למחקרי ביטחון לאומי. קודם כל, כמי שמלווה וחוקרת את טורקיה ביום יום, הופתעת ממה שקרה אתמול בלילה? כן, מודה באשמה, הופתעתי. זה... באמת, היו כמה קולות שאמרו שאולי הצבא יעשה משהו, אבל אני חשבתי שאחד ההצלחות הגדולות של ארדואן במהלך שנות כהונתו זה החלשת הצבא, ולא ציפיתי לדבר כזה, אני מודה בשמה. אז את אומרת שהופתעת, למרות שניסיונות הפיכה זה דבר, לא יודע אם ההגדרה מקובל בטורקיה זו הגדרה הנכונה, אבל קרו כמה פעמים. נכון, אבל הצבא של היום זה לא הצבא של פעם. הצבא של פעם באמת היה לו תפקיד מאוד מאוד משמעותי בספירה הציבורית, אבל ארדואן, בין השאר דווקא בעזרת גולן, שהיום הוא הבוגד הגדול והיריב שלו, בעזרת גולן החליש מאוד את הצבא בשנים האחרונות, והצבא בעצם ליקק את הפצעים לאור ההחלשה הזאת. אז איזה נקודה פספס ארדואן, מה שהביא אותו בסופו של דבר, לא להעריך שדבר כזה צפוי לקרות? אני אולי לא הערכתי, אבל ארדואן דווקא זה היה תרחיש הבלהות שלו. ארדואן כל הזמן היה עם יד על הדופק, וכן, בהחלט חשש שהצבא יום אחד יעשה לו את הדבר הזה. הוא יותר חשש בכהונות הראשונות של שלטונו, קצת פחות עכשיו חשש, קצת שחרר את ההדק, שחרר אנשים, אותם אנשים שדיברתי עליהם קודם, שבעזרת פתולה גולן נכניס לכלא, שחרר אותם בזמן האחרון, אבל בגדול ארדואן תמיד חשש מהצבא. אז בוא נשמע לרגע דוקטור לינדלשטראוס דברים שאומר הבוקר ארדואן, ומיד נמשיך בשיחה שלנו. כן, זו הקריאה לגולן בסוף דבריו, אותה פנייה לפנסילבניה, מקום מושבו של יריבו. דוקטור לינדלשטראוס, עשי לנו סדר בדמויות המרכזיות. מי עוד או פתחולה גולן? פתולה גולן הוא מטיב דתי, יש לו ארגון שקצת אומרים שהוא בונה, דומה לבונים החופשיים, מאוד מאוד סודי. הוא מאמין בחינוך, באמת הבתי ספר שלו נחשבים מאוד טובים, הוא מאוד השקיע גם בעניין של מכינות קדם אוניברסיטאיות לקראת הבחינות לאוניברסיטאות בטורקיה, שזה דבר מאוד מאוד תחרותי. בזכות החינוך הזה, האנשים שלו, אנשים שעברו את המערכת חינוך הזו, הצליחו להתברג במקומות מרכזיים במערכות הציבוריות בטורקיה בעיקר, אבל פחות בצבא, יותר במשטרה ובמערכת השפיטה. בהתחלה כאמור הוא שיתף פעולה עם ארדואן ובעצם היה, עזר לו להחליש את הצבא, אבל באיזשהו שלב פתולה גולן מרגיש שארדואן הולך לכיוונים אוטוריטריים מדי, ארדואן מצידו כועס על פתולה גולן שהוא מגנה את משט המרמרה ומתחיל ביניהם, מתחיל ביניהם קרע, עד שהיום באמת הוא נחשב הבוגד הגדול, וכמו שנאמר קודם על ידי הפרשנים, בעצם תולים בו את כל הדברים הרעים בטורקיה. אז תולים בו את כל הדברים הרעים בטורקיה, אבל הנה אנחנו רואים שאחד הצעדים הראשונים שעושה ארדואן אחרי ניסיון ההפיכה הלילה, זה לטפל דווקא במערכת המשפט בטורקיה עם מעצר או פיתורים, או איך שלא נקרא לזה, הדחה של 2,700 שופטים. מה המשמעות של המהלך הזה? קודם כל זה שוב תיהור סופי, בוא נגיד, של כל האנשים שקשורים לתנועת גולן. עוד לפני ההפיכה הצבאית, המערכת השפיטה הייתה על כוונת. ארדואן אמר שהוא צריך לעשות רפורמה במערכת השפיטה כדי שדברים יעשו בצורה מהירה יותר, אבל למעשה הוא רצה להכין את הקרקע למערכת שפיטה שלגמרי כפופה לציוויים שלו. כל זה במסגרת הפרויקט הגדול של להפוך את טורקיה ממשטר פרלמנטרי למשטר נשיאותי. ארדואן הוא כבר נשיא היום, אבל הוא רוצה שגם יהיו לו את העניינים הביצועיים יינתנו לו על ידי החוקה, ולשם כך הוא בעצם עושה שמות במערכות הציבוריות בטורקיה. כשמערכת המשפט היא המרכזית, ואנחנו שומעים במהלך היממה האחרונה הזאת, או הכמעט יממה, על תפקידו המיוחד, נגדיר זאת כך, שיש לצבא הטורקי בכל הקשור לשמירה על החילוניות שם. עד כמה התפקיד הזה נשחק תחת ארדואן?
צריך להסתכל באופן היסטורי, היו כמה וכמה הפיכות בטורקיה, לא כולם היו בגלל האופי, העניין של שמירה לאופי החילוני, חלק היו פשוט בגלל אי יציבות. כשהצבא הרגיש שיש יותר מדי אי יציבות במדינה, אז הוא נכנס לטפל. נכון שאנחנו נוהגים לדבר על החילוניות ועל כמאל אטאטורק כאבי החילוניות בטורקיה, אבל צריך לזכור, מדובר באוכלוסייה מסורתית, כך שזה יותר עניין של הפרדת דת ומדינה, שגם היא לא מושלמת בטורקיה, ופחות עניין של האוכלוסייה עצמה החילונית, חילונים אדוקים, אנחנו לא מדברים על מספרים גדולים בטורקיה. כן, פתחנו ושאלנו מה בעצם הולך לקרות מחר בטורקיה, אז הנה אנחנו רואים את המהלך הזה בכל הקשור למערכת המשפט, אבל מבחינתו של ארדואן, היית אומרת שהוא הולך לצאת חזק מכל ניסיון ההפיכה הזה? כן, אני חושבת שהייתה דרמה גדולה, אבל בדרמה גדולה היה מנצח ברור, ומנצח חזק כמו תמיד זה ארדואן. מה זה אומר מבחינת פעולות שאנחנו הולכים לראות מכאן והלאה? קודם כל זה הגשמת החלום הזה של להיות נשיא כל יכול, ופה בדיוק אני חושבת שאנחנו צריכים לחשוב טוב טוב מה ארדואן רוצה לעשות אחרי שהוא יהיה נשיא כל יכול, כי הוא הקדיש לדבר הזה כל כך הרבה זמן וכל כך הרבה משאבים, ובאמת עשה במדינה שלו מהפכות גדולות כדי לקבל את התפקיד הזה, ושאלה מה יהיה פרויקט גדול ברמה הזאת שיספק אותו. איזה מהלכים אנחנו הולכים לראות מצידו של ארדואן כדי לשמר או לשפר את אותה יציבות שפרופסור רבי מדבר עליה? ברמה הפנימית אנחנו באמת נראה חזרה כמה שיותר מהר לשגרה, ראינו את זה כבר בנמל התעופה אטאטורק, ראינו את זה כבר לא מזמן גם אחרי הפיגוע טרור באטאטורק, מהר מאוד מאוד משווים את זה למשל לבלגים, מהר מאוד חוזרים לשגרה. ברמה, כמו שנאמר, יש את ה-SMS'ים לאנשים לצאת לרחבות הציבוריות, ברגע שאתה רואה שאנשים מרגישים ביטחון לצאת לרחבות הציבוריות, זה דבר שמעודד אנשים בחוץ גם להגיע. לגבי התיירות מרוסיה, כבר לפני ניסיון ההפיכה הכושל, בעצם הדברים האלה הוסדרו בין רוסיה לטורקיה, ושיחות טיסות הסכר מרוסיה לטורקיה יחזרו לסדרן. דוקטור גליה לינדנשטראוס, תודה רבה לך על הדברים.